ברוכים הבאים לחלק השני של ההדרכה למתנדבים בפרויקט של עזלה, עזר לחיים, פרויקט שדיברנו עליו קצת בסרטון הקודם. מי שלא יודע על מה אני מדבר, שילך לסרטון הקודם ויהיה לו יותר קל להבין את הקונטקסט. אז עכשיו נדבר ברמה הטכנית, איך בעצם אנחנו מתחילים להיכנס לעניינים ולהתחיל ללכלך את הידיים בקוד. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כדי שזה יקרה זה ללכת לגיטהאב. מה זה גיטהאב? אז גיטהאב זה בעצם אתר שהוא בעצם כמו ויקיפדיה, אבל במקום ערכים אנציקלופדיים יש בו פרויקטים תכנותיים. בעצם הרעיון פה זה שכמו שבוויקיפדיה הרבה אנשים יכולים להיכנס ולערוך את אותו ערך אנציקלופדי, אז כאן בגיטהאב הרבה אנשים יכולים להצטרף ביחד ולערוך את אותו פרויקט תכנותי. אז מה שאנחנו רואים כאן בעמוד הזה זה בעצם את הפרויקט התכנותי של עזר לחיים. והפרויקט הזה, אם נעשה קצת סדר, מי שפעם ראשונה רואה את גיטהאב אז יש לו כרגע בלגן אטומי בעיניים, אז נעשה קצת סדר למה קורה פה בכלל. אז אנחנו רואים שכאן כתוב עזר לחיים. עזר לחיים זה בעצם היוזר שתחתיו פתוח הפרויקט הזה. עוד אנלוגיה טובה לאיך שזה עובד זה גוגל דוקס. מי שעובד עם גוגל דוקס יודע שאנשים יכולים להיכנס מכמה מחשבים ולערוך קובץ דוק במקביל. אז בדיוק באותה צורה אנחנו יכולים כאן לערוך פרויקטים תכנותיים במקביל. ההבדל בין גוגל דוק לבין פרויקט תכנותי זה שגוגל דוק הוא בדרך כלל מסמך ספציפי אחד שאנשים עורכים אותו במקביל, וכאן פרויקט הוא בעצם תיקייה של כמה פרויקטים שבתוכה יש גם תת תיקיות. זה בעצם איזשהו עץ כזה, היררכיה שלמה של קבצים שאנחנו עורכים אותם במקביל. ובדרך כלל בן אדם שעובד על קובץ מסוים ועורך אותו ומשנה בו איזשהו באג או משהו כזה, הוא לא צריך לשנות את כל שאר הקבצים בפרויקט, אלא הוא עובד על חלק ספציפי בפרויקט. זה בדרך כלל מונע התנגשויות. אז כאן אנחנו רואים שכתוב עזר לחיים, זה אומר שאנחנו מסתכלים כרגע על היוזר של עזר לחיים. בתוך היוזר הזה יש פה, כתוב כאן עזלה, E-Z-L-A. זה בעצם אומר זה בעצם מה שנקרא, מה שקראתי לו הפרויקט התכנותי. בשפה של המתכנתים זה נקרא רפו, קיצור לרפוזיטורי. רפוזיטורי באנגלית זה בעצם איזשהו כמו תיקייה אפשר לקרוא לזה, והרפוזיטורי בדרך כלל לא אומרים רפוזיטורי אלא אומרים רפו. אם תשמעו מישהו אומר את המילה רפו תדעו שלזה הוא מתכוון. הוא מתכוון לפרויקט תכנותי שנמצא באתר גיטהאב. אז כאן לרפו קוראים עזלה, אוקיי? זה הקיצור של עזר לחיים. ועכשיו בתוך פרויקט תכנותי יש לנו בעצם כמה גרסאות לאותו פרויקט תכנותי. אז אנחנו יכולים לראות שכאן, אם אני לוחץ על התיבה הזאת כאן, אפשר לראות שיש כאן מין ציור כזה של נקודות, נוטס כאלה שמתפצלים לעוד אחד. זה בעצם מה שנקרא בעברית ענפים, או באנגלית branches. אז אנחנו רואים שבפרויקט הזה יש 12 branches. זאת אומרת שבתוך הפרויקט התכנותי הזה יש 12 גרסאות של אותו פרויקט תכנותי. למה צריך כמה גרסאות לאותו פרויקט תכנותי? מה ההיגיון בזה? אז לדוגמה במקרה של עזר לחיים, זו דוגמה מצוינת. אפשר ללכת, אני לוחץ כאן ואני עובר, הנה רשום כאן בכותרת, אתם רואים branches, ואני בוחר את הבראנץ' מיין, הבראנץ' הראשי. אוקיי, כרגע אנחנו בברנץ' הראשי, רואים פה שבדרופ דאון מיין זה מה שמסומן, והנה כל הקבצים וכל התיקיות של הפרויקט התכנותי הזה. וזה בעצם הענף, הברנץ' הראשי, המרכזי, שממנו הכל התחיל. ואז מה קרה? התחילה המלחמה, והבינו שצריך לקחת את כל הפרויקט התכנותי הזה, ולעשות בו
כל מיני שינויים שמתאימים למצב הנוכחי, למצב הזמני הנוכחי, בתקווה שהמלחמה תיגמר לטובתנו כמה שיותר מהר וכמה שיותר לטובתנו. אז אנחנו רואים שבעצם פתחו פה עוד ענף, בואו נסתכל ספציפית על הענף הזה. זה הענף שפתחו אותו במיוחד בשביל המלחמה. למה היה צריך לפתוח עוד ענף שרץ במקביל? הענפים האלה הם כאילו רצים במקביל, כולם יוצאים מהגזע המרכזי שהוא המיין, והענף הזה זה בעצם ענף שזה פרויקט תכנותי דומה לפרויקט המקורי, אבל עושים בו כל מיני שינויים שמתאימים ספציפית לתקופה של המלחמה. לדוגמה, התקבלה החלטה שבפרויקט הזה אנחנו רוצים לא רק להסיע אנשים לבתי חולים, אלא להסיע אותם גם לבסיסים צבאיים. או אנחנו רוצים לאפשר להם הרשמה יותר קלה, כי בתקופה הזאת אנחנו רוצים להוריד את הקושי של אנשים לבקש עזרה. או לאפשר לאנשים לבקש הסעות שהן לא דחופות, אלא לעוד יום-יומיים. יש אנשים שצריכים, הם מפונים מהדרום, שהם לפעמים צריכים לעבור בין בתים, וזה לא משהו מהדקה להדקה, אלא משהו שיכול לחכות יום-יומיים. ולכן כל מיני שינויים כאלה גוררים איתם ביחד, מביאים איתם ביחד שינויים בקוד. אז כדי לא לבלגן את הפרויקט המקורי, יצרו ענף מקביל, שנקרא במקרה הזה Fit Open to All. זה השם שבחרו לענף שאנחנו עובדים עליו, זה הענף שאנחנו עובדים עליו. אני משתדל לא להיכנס לכל הניואנסים הקטנים, להשאיר את זה יחסית פשוט כדי שנתמקד רק בבילדינג בלוקס המרכזיים, נבין את המכניקות והניואנסים יבואו אחר כך עם הזמן. אז בגדול יש לנו כאן רפוזיטורי, רפו, שנקרא EZLA, EZLA, בתוכו יש כמה ענפים שהם בעצם גרסאות דומות אך שונות של אותו פרויקט, זה בגדול אותו פרויקט אבל בגרסאות מקבילות, ואנחנו עובדים על הגרסה הזאת Fit Open to All. זה הענף שאנחנו עובדים עליו. את הקבצים האלה אנחנו משנים, והקבצים האלה, כל הפרויקט הזה, זה בעצם האתר שראינו בסרטון הקודם. ככה זה נראה מאחורי הקלעים, ערימה של קבצים ותיקיות. אוקיי, אז כדי בעצם שאנחנו נוכל להשתתף בחגיגה, יש כפתור שמעניין אותנו, וזה הכפתור הזה של הפורק. מה זה אומר פורק? פורק זה אומר שאנחנו בעצם רוצים ליצור עותק של הענף הספציפי הזה, אבל אנחנו לא רוצים ליצור אותו כעוד ענף, אלא אנחנו רוצים ליצור אותו שכפול שלו אצלנו בחשבון גיטהאב הפרטי שלנו. זאת אומרת, כרגע כל הקבצים האלה נמצאים בתוך הענף הזה, בתוך הרפו הזה, בתוך החשבון הזה. ואנחנו רוצים להעביר לחשבון שלנו עותק של הענף הזה. אנחנו רואים שיש פה את המספר 12 ליד פורק. פורק זה בעצם מזלג באנגלית, או להתפצל. אנחנו רואים גם שהציור, הלוגו כאן, זה לוגו של אייקון כזה קטן של התפצלות. אנחנו רואים שהנקודה הזאת מתפצלת לשתי נקודות. וזה בעצם ההזדמנות שלנו להיכנס פה לפעולה. המספר 12 פשוט אומר ש12 אנשים כבר יצרו לעצמם עותקים כאלה. אז זה נקרא פורק. אז אם אני עובר עכשיו, שנייה, אז אם עכשיו אני עובר לחשבון גיטהאב הפרטי שלי, ואם אין לכם, אז פשוט תפתחו חשבון, זה לא עולה כסף, אתם פשוט פותחים חשבון, ככה נראה הדשבורד הראשי, זה די הרבה בלגן, לא ממש מעניין. אנחנו הולכים פה לאייקון הזה הקטן של החשבון שלנו, זה החשבון שלי, ופה בתפריט אני לוחץ על Your Repositories, אני לוחץ על זה, וכאן אני רואה, הנה, אוקיי, וכאן אני רואה רשימה של כל הפרויקטים שמשויכים לחשבון שלי. זאת אומרת, או פרויקטים שאני יצרתי, או פרויקטים שעשיתי להם פורק.
אז כאן אנחנו רואים שלא מופיע לנו הפרויקט של אזלה, אבל אם אני חוזר לרפו המקורי של אזלה ועושה לו fork, אני לוחץ כאן על fork, אז נפתח לי כאן מין וויזרד כזה, create a new fork. מה זה אומר? אני יוצר עכשיו גרסה בחשבון שלי, אז הנה כאן, ה-owner זה אני, ה-repository name, אני משאיר אותו להיות אזלה, בדיוק כמו שהרפוזיטורי המקורי, וכאן חשוב מאוד להוריד את ה-V הזה, אוקיי? בגלל שאנחנו לא רוצים לעשות fork שמעתיק רק את הענף של המיין, אלא אנחנו רוצים שיעתיק את כל הענפים. כי אנחנו כבר דיברנו על זה שעכשיו בתקופת המלחמה הפרויקט מתמקד בעיקר בענף שנקרא Pit Open to All. אז אני מוריד פה את הקופי הזה, ואני לוחץ Create Fork. וברגע שזה מוכן, אז הנה. אנחנו כאן בתוך ה-Fork שלנו, של אזלה. אם אני אפתח, אז זה המסך שראינו בהתחלה, אוקיי? אמרנו שזה החשבון של עזר לחיים, זה הרפו אזלה, וכאן בתוכו יש לנו את כל הברנצ'ים. אז עכשיו אנחנו רואים במקביל שבתוך החשבון שלנו יש לנו גם רפו שקוראים לו אזלה, וגם בתוכו יש לנו את כל הברנצ'ים, בדיוק כמו שיש בחשבון המקורי. אם אני הולך לרפוזיטוריז שלי, אני עושה רפרש, אז הנה אני רואה שבתוך הרשימת רפוזיטוריז שלי יש לי עכשיו את הרפו הזה, אזלה, וכתוב forked from עזר לחיים אזלה. אז אם עכשיו אני אשים אותם אחד ליד השני, אם אני שם אותם עכשיו אחד ליד השני, אז אנחנו רואים שההבדל פה זה שבחשבון שלי כתוב כאן את השם שלי, ישראל קריטי, זה החשבון, סלש אזלה, זאת אומרת הרפו הוא אזלה. לעומת בחשבון המקורי ששם כתוב עזר לחיים, סלש אזלה. אז ההבדל הוא שזה בדיוק אותו רפו, אבל במקור הוא שייך לחשבון עזר לחיים, וכאן יש לי עותק שלו, fork, בחשבון הפרטי שלי. אז זה השלב הראשון, לעשות fork. עכשיו, אחרי שעשיתי fork, הדבר הבא שאני רוצה לעשות, זה את הרפו הזה, אני רוצה להוריד למחשב שלי. אני רוצה שכל הקבצים האלה ירוצו לוקלית על המחשב שלי. אוקיי? אז כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לעבוד עם משהו שנקרא GitHub Desktop. אז GitHub Desktop זאת תוכנה, שמה שהיא עושה, אז הנה, אם אתם תרשמו בגוגל GitHub Desktop, תגיעו לעמוד הזה, ואז אתם תוכלו להוריד את התוכנה למחשב שלכם, ומה שהתוכנה הזאת עושה, אני עכשיו אראה לכם אותה. כמובן שאחרי שאתם מתקינים אותה, אתם צריכים גם להירשם בתוכנה הזאת בעזרת שם משתמש וסיסמה, שזה אותו שם משתמש וסיסמה שיש לכם בחשבון GitHub המקורי שלכם. זה חשבון GitHub שלכם. אז מה שהתוכנה הזאת בעצם עושה, מה שגיטהאב דסקטופ עושה, היא בעצם כל הזמן מסנכרנת, או עוזרת לכם לסנכרן, בין הקבצים שיושבים לכם פיזית על המחשב, לבין הגרסה האינטרנטית שלהם. אוקיי? כרגע לדוגמה, הנה כל הקבצים האלה נמצאים אצלי בחשבון, ברפו שלי, בחשבון שלי, אבל אף אחד מהם לא נמצא אצלי על המחשב. אז בשלב הראשון,
אוקיי. אז הנה, ככה נראית התוכנה. יש לכם כאן את הרשימה של הרפוז שלכם. אוקיי, אתם יכולים לבחור איזה רפו שאתם רוצים. ובתוך הרפו הזה אתם יכולים לבחור את הברנץ'. אז הנה, כאן זה ה-current repository, אתם בוחרים repository. כאן אתם בוחרים את הברנץ' מתוך כל הברנצ'ים. אוקיי? וזה בינתיים, וכאן אתם רואים את הקובץ הספציפי שהשתנו בו דברים. תכף ניכנס לזה. אז כאן הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה לבחור בכפתור הירוק הזה. אוקיי, שוב פעם, אנחנו בתוך החשבון שלי ברפו הזה ובברנץ' שאנחנו עובדים עליו, שזה הברנץ' הזה. אוקיי? לא להתבלבל אף פעם, להישאר על הברנץ' שלנו, למרות שבשלב של הכפתור הירוק זה לא כזה קריטי. ומה הכפתור הירוק עושה? הכפתור הירוק בעצם הוא מעתיק את הקוד מהאתר למחשב שלנו באופן לוקלי. איך הוא עושה את זה? בעזרת התוכנה הזאת, בעזרת GitHub Desktop. אז אני פשוט לוחץ כאן על הכפתור Open with GitHub Desktop, והדפדפן שואל אותי האם לפתוח את התוכנה GitHub Desktop עכשיו. אוקיי, שימו לב, הדפדפן פתח תוכנה אצלי על המחשב. Open GitHub Desktop. אני לוחץ. אוקיי. ועכשיו המושכות עברו מהאתר לתוכנה שרצה לי על המחשב, GitHub Desktop. והיא תוכנה שרצה על המחשב, היא יכולה לשנות דברים על המחשב שלי. היא יכולה לעשות כל מיני התקשרויות עם האינטרנט, להיכנס לחשבון שלי בגיטהאב דסקטופ, באתר, למשוך את הקבצים משם ולהתקין לי אותם על המחשב. אז הנה, כרגע כל מה שקורה פה, הוא בעצם אומר לי, אני הולך להביא מהחשבון הזה, שבתוכו יש את הרפו הזה, ולשים לך את כל הקבצים האלה אצלך במחשב, במיקום הזה, בתוך ה-username, documents, GitHub, וזה השם של התיקייה. אז אם כרגע ככה נראית התיקייה שלי, רואים שאין פה את התיקייה, את הרפו של אזלה. אוקיי? אז עכשיו אני אלחץ clone, ומה שהוא עושה כרגע בעצם, הוא מתחיל להעתיק, שימו לב, מי שעובד עכשיו זה לא הדפדפן, זה ה-GitHub Desktop. מה שהוא עושה עכשיו, הוא מעתיק מהאינטרנט, מהחשבון שלי בגיטהאב, את כל התיקייה הזאת, ושם לי אותם על המחשב, והוא שואל אותי שאלה, איך אני מתכוון להשתמש בפורק הזה? נכון? מה שאנחנו עושים כרגע, זה אנחנו עובדים על פורק, של הפורק הזה אנחנו עושים קלון למחשב שלנו. אז הוא שואל אותי, האם אני רוצה לתרום לתיקייה המקורית, שהיא עזר לחיים /אזלה, זה הרפו המקורי, או שאני רוצה סתם לעשות על זה ניסויים בלי להתקן את התיקייה המקורית. כמובן שאנחנו כן רוצים לתרום לרפו המקורי, ולכן אני משאיר את זה פה מסומן על זה, to contribute to the parent project, ולוחץ continue. אוקיי? וכרגע אנחנו רואים שקרו כמה דברים. קודם כל אצלי בתיקייה של הגיטהאב, פתאום יש לי תיקייה, אזלה, שבתוכה יש לי את כל הקבצים והתיקיות, בדיוק כמו שיש לי ברפו שלי. גם כאן בתוך הגיטהאב דסקטופ אני רואה שאני כרגע על ה-current repository אזלה, ואני רואה שיש לי פה את כל הברנצ'ים. אוקיי. הנה הברנץ' שאני רוצה לעבוד עליו. fit open to all. זה הברנץ' שמעניין אותי. אוקיי, אז כרגע, נכון לעכשיו,
יצרתי לעצמי, נעשה סיכום, יצרתי לעצמי עותק של הרפו הזה בחשבון שלי, בחשבון של ישראל. רשום לי כאן גם בקטן להזכיר לי שזה forked from עזר לחיים עזלה. ואז עשיתי לפורק הזה קלון, שבעצם העתיק את כל הקבצים האלה למחשב שלי, כדי שאני אוכל להריץ אותם ולעבוד עליהם. ובעצם מה שהולך לקרות זה שתוך כדי שאתם עובדים, אתם כל הזמן תעבדו מול, תעשו עדכונים לגרסה שלכם, בחשבון שלכם, כדי שיהיה לכם כל הזמן גיבויים. זה בעצם עוזר לכם כל הזמן לשמור על סדר. במקרה שפתאום משהו לא עובד, אתם יכולים לחזור אחורה. וברגע שבאמת סיימתם והכל עובד טוב, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מה שנקרא נדחוף, או נעשה pull request לקוד שלנו חזרה לתיקייה הראשית הזאת, עזר לחיים, עזרה. אז זה ככה בגדול, מי שלא הבין הכל זה בסדר, לאט לאט תוך כדי תנועה מבינים יותר, אבל זה בגדול ככה להתחיל להבין פחות או יותר את המושגים, פחות או יותר מי נגד מי. ובסרטון הבא נתחיל ממש להריץ את הפרויקט.